התחיל לרדת שלג! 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 אני אוהב שלג. שימשיך להיות שלג. רק שלג. בבקשה שלג. שלג! רואה את שלג? הרבה שלג. שלג על כל דבר. שלג. שלג! הכל שלג. You see this? That's a lot of snow. Didn't they say that it's gonna be only 4 inches? Yeah. This is more than 4 inches. יש כל כך הרבה שלג. אמרו שירד רק 4 אינץ', אבל יש כל כך הרבה שלג. ממש עוד שעתיים של שלג עכשיו. Grrrr.